אנחנו רואים בפסוק אחר, בסורת אל-אסרא, בפסוק שני, אומר אלוהים שהוא מכבד את האדם ונותן לו את השליטה בים וביבשת וכל טוב הארץ, והעדיפו על פני האחרים, האחרים ביצורים שאלוהים יצר. כלומר, הדיבור האלוקי ברור שמעמד של האדם כאדם, ואנחנו מדברים על האדם, אנחנו לא מדברים על מוסלמים, לא על יהודי, לא על ערבי, לא על אף אחד, אנחנו מדברים על האדם כאדם, כבן אדם, כבן האנושות, שיש לו מעמד על, והוא מועדף על כל היצורים האחרים. לכן, התפיסה הפילוסופית דתית מוסלמית סבורה שהאדם הוא השולט באדמה, הוא השולט ביצורים, והוא בעל המעמד העל בין היצירה של אלוקים יצרים. זה מקנה לאדם זכות וגם אחריות. הזכות היא שהוא יהנה מכל הבריאה האלוקית. החובה שלו היא לשמור על הבריאה האלוקית. זו זכות וזו חובה. והחובה העליונה, כשאנחנו מדברים על, כשאנחנו חוזרים לימי הביניים ואנחנו מציעים שחכם ההלכה הגדול שאטבי בא ומציג תיאוריה של היעדים של ההלכה המוסלמית שנקראת בערבית מקאסד א-שריעה, וזו תיאוריה שהיא ביסודות ההלכה שבאה לפרשן את הדינים השרעיים, שבאה להסביר את הדינים השרעיים, אבל גם מאפשרת, מהווה כלי שמאפשר גזירת הלכות חדשות בעניינים אחרים שמתחדשים בחיי האנשים. ובתיאוריה הזאת אומר שאטבי שאלוקים הוריד את השריעה, הוריד את הדת, כדי להגשים חמישה יעדים בחיי האנשים, חיי האנושות. היעד הראשון הוא שמירת הדת. הרי בקוראן כתוב שאלוקים ברא את האדם כדי לעבוד אותו. אז היעד הראשון של הבריאה זה עבודת השם. אבל היעד השני, אחרי עבודת השם, הוא שמירת הנפש האנושית. וכשמדברים על נפש, מדברים על כל נפש, כל נפש של האדם, ללא הבדל דת, גזע ומין. ולכן, המטלה שהאלוקים מטיל עלינו במסגרת הדת, מלבד לעבוד אותו, היא לשמור על הנפש האנושית. למה? כי הנפש האנושית היא בדרכה, בהיררכיה, גבוהה, הגבוהה ביותר בין היצורים של אלוקים ברא. שאטבי מסביר שהיעד השלישי של ההלכה המוסלמית זה לשמור על היכולת השכלית של האדם. כי אדם ללא היכולת השכלית המנטלית שלו, הוא בעצם מאבד את עצמו, מאבד את תודעתו לעצמו ותודעתו לאחר. ולכן השמירה על התודעה האנושית, השמירה על היכולת השכלית של האדם, זה היעד השלישי של השריעה. היעד הרביעי זה שמירת הילדים, כי הילדים הם המשך של האנושות, של האנושות, ושמירת הילדים גם במובן הזה שהילדים יהיו לאם ואבא מוכרים, אם ואבא נשואים, ולא יהיו ילדים שלא במסגרת של נשואים. ביעד החמישי זה שמירת הנכסים של האדם. אם אנחנו בוחנים את חמשת היעדים האלה של השריעה כפי שבאו לידי ביטוי בתיאוריה המשפטית של שאטבי, אנחנו בעצם רואים שהשריעה באה להגשים חיים של האדם, שמירת הנפש, באה לשמור על תודעתו של האדם, על יכולתו להביע את עצמו, אמונתו, דתו, שפתו, תרבותו, להביע את מה שהוא חושב. ולכן יעד זה גם משמעותו היא היכולת של האדם, החופש של האדם למצפון, חופש המחשבה, חופש האמונה. ואנחנו יודעים שהאלוקים אומר בכמה פסוקים, מי שירצה שיאמין, מי שלא ירצה שלא יאמין, אבל השכר והעונש עצמי נותן אותם רק האלוקים.
ואנחנו גם רואים בסורת אל-בקרה, פרשה 2, סורה 2, ששם אלוהים אומר ש לא אקראה בדין, אין כפייה בדת. ואלוהים הראה לנו מה נכון ומה לא נכון. ומי שירצה לקיים את הנכון, מה שנכון על פי הדת והדין ותפיסה הדתית, יעשה זאת, ומי שרוצה לא ירצה לעשות שלא יעשה, אבל כל אדם חשבונו בסופו של דבר על ידי אלוהים. אם הוא שעושה חשבון לכל אדם, מה טוב עשה ומה רע עשה, וגומל לו שכר על מעשיו הטובים ומעניש לו על מעשיו הרעים. כלומר, התפיסה הזאת באה להגיד שכל אדם יש לו את היכולת החופשית לבחור, לחשוב, להביע עמדה, להאמין, לא להאמין, לעשות מה שרוצה. אבל בסופו של דבר הוא מתחשבן בידי שמיים על מה שהוא עשה ומה שהוא לא עשה. אם אנחנו מסתכלים על הפסוקים האלה ביחד, על התפיסה הזאת ביחד, ואנחנו מנסים לבוא ולגזור, מה אנחנו בעצם רואים? אנחנו בעצם רואים שדת האסלאם הקנתה לאדם, כאדם, בהיותו אדם, את החופש להאמין, את החופש לבחור, את החופש לחשוב, את החופש להחליט, נתנה לו ביטחון לעצמו, שאף אחד לא יפגע בו, שאף אחד לא יכה בו, שאף אחד לא יגרום לו נזק בגופו ובנפשו ובתודעתו ובשכלו. אלה ערכים אבסולוטיים, אלה ערכים של היתר ואיסור, שבאים מהקוראן, שבאים מהמקור הראשון של הדת. מה שונה הדבר מהחוקים שאנחנו מכירים, חוקים של החוקות המערביות, החוקים המערביים והחופש והליברליים, מה שונה הדבר? שונה הדבר שכשאנחנו מדברים על דינים דתיים ועל אמונה דתית, אנחנו מדברים על תפיסה אבסולוטית, תפיסה מוחלטת, לא מוגבלת בזמן, לא מוגבלת במקום ולא מוגבלת בתנאים. כלומר, אין פה התנאה שנפשך היא דבר שצריך לשמור עליו, יכולתך השכלית והמחשבתית והחופש שלך לבחור היא לך, אבל היא מותנית בכך ובכך. לא. הדת לא הקנתה את זאת בשום דבר. הדת קבעה באופן אבסולוטי. יש חופש לאדם לבחור, יש חובה לשמור על נפשו של אדם. ואנחנו רואים הרבה פסוקים שאומרים שאסור לפגוע בנפשו של אדם. ומי שפגע בנפשו של אדם כאילו פגע בכל הנשות. כלומר, הפסוקים של הקוראן ברורים באבסולוטיות וביציבות ובהתמדה, בשמירה על חיי אדם, על חופש אדם, על זכותו של אדם להחליט לעצמו, לקבוע לעצמו. בעוד אנחנו רואים שהחוקים המערביים והחוקים הליברליים הם חוקים יחסיים, כי הדבר נתון להסכמה. יכול להיות שבדמוקרטיה מסוימת תהיה מופלאה ככל שתהיה, יבואו המחוקקים ויחליטו שאנחנו בנסיבות מסוימות מחליטים להגביל את החופש של האדם לעשות כך או לא לעשות כך, לפגוע בזכות האדם לשוויון, זכותו של אדם לחופש. מה הדבר? נתון בידי אדם. ויכול שמחוקקים יבואו, דמוקרטים יבואו ויחליטו שאנחנו מגבילים. ואנחנו ראינו הרבה דמוקרטיות בהיסטוריה שבאות ומחליטות מה לאפשר ומה לאפשר, איפה תהיה החופש ואיפה לא יהיה החופש ואיפה יהיה מותר ואיפה יהיה אסור. בעוד בחקיקה האלוהית אלוהים קבע, פסק, אמר את דברו, דברו נמצא והוא מחייב. העניין הזה של ההשוואה בין האבסולוטיות לבין היחסיות היא עניין שביסוד האמונה הדתית. אם אנחנו מסתכלים על דת לא רק כעניין של עבודת השם, אלא כדת כתפיסת חיים, שאנחנו, הרי
מה שונה אדם דתי מאדם לא דתי? מה שונה דת מלא דת? דת, במיוחד, אני מדבר על דת האסלאם, אבל גם דתות אחרות, דת באה ואומרת, אני כדת מנסה לעזור לך, לאדם, להתנהל באופן נכון, לאורך כל החיים שלך, בכל דבר שאתה עושה אותו, ובכל עניין שקשור בחייך. אני בא לדעת לך מה לאכול ומה לא לאכול, מה ללבוש ומה לא ללבוש, מה מותר ומה אסור. מאז שאתה נולד עד שאתה מת, לאורך ה-24 שעות שלך. ולכן, אם הדת באה ואומרת, אני כתפיסת חיים, אני כאמונה דתית, באה וקובעת שצריך לנהוג בכבוד באדם, צריך לנהוג בשוויון באדם, צריך לראות אדם כאדם, זה אומר שאלה ערכים שאנחנו צריכים לממש אותם בחיי היום-יום שלנו. זה לא ערכים שאתה תעשה רק כי אתה חייב, אלא אתה תעשה כי אתה מאמין שזה האמת וזה הנכון לעשות. עכשיו, אם אנחנו, יכול לאנשים לבוא ויגידו, אבל יפה, דברים אלה הם יפים, אבל מה ביחס לאחר? האם אסלאם מפלה בין אדם מוסלמי לאדם לא מוסלמי? האם הערכים האלה, האם היסודות האלה הם תקפים ורלוונטיים גם לאדם שהוא לא מוסלמי? התשובה היא ברורה, התשובה היא כן. למה התשובה היא כן? כי אנחנו יודעים שבכמה פסוקים, למשל בסורת אל-חוג'ראת, בסוק 13, ושם אומר אלוקים שברא האנשים שבטים ועמים כדי שיכירו אחד את השני, כדי שיעשירו את החיים אחד של השני, כדי ש... באיזה סור? סורה אל-חוג'ראת, בסוק 13. ומי הוא האדם העדיף על האחר? מי הוא העדיף על האחר? המוסלמי עדיף על לא המוסלמי? הערבי עדיף על לא ערבי? לא. בפסוק הזה אומר אלוקים, העדיף הוא הקרוב ביותר לאלוקים. העדיף הוא שעושה דברים שמקרבים אותו לאלוקים. ואיזה הם הדברים שמקרבים אדם לאלוקים? רק המעשים הטובים. יראה שמיים, אנשים יראה שמיים, שאנשים שעושים דלת לרצות את השם, אנשים שעושים טוב, הם האנשים הטובים ביותר. לא משנה אם יהודים, מוסלמים, נוצרים, ערבים, יהודים, מה שאתה רוצה. הפסוק ברור. יש לנו עוד פסוק אחר בקוראן שאומר אלוקים היה יכול לברוא את כל האדם, עם אחד, שפה אחת, אמונה אחת. הרי הוא הכל יכול. אנחנו אנשים מאמינים, אנחנו אנשי דת. אנחנו יודעים שאלוקים הוא הכל יכול. הוא היה יכול לברוא את כל האנשים, צלם אחד, אותה אפילו, אותו שטנץ, אותה שפה, אותו דת, אותה אמונה, הכל. רק אלוהים בחר לבחור אותם שונים. א', כדי שיבחן אלוקים מי באמת מאמין ומי באמת עושה טוב ומי לא. זה גם שהחיים שלנו יהיה חיים של עושר. עם כל המגוון הזה, עם כל השונות הזאת בין אנשים, אנחנו חיים שלנו יהיה חיים עושרים. כלומר, דת האסלאם איננה מפלה, איננה פוגעת בערך השוויון בין בני אדם, להפך, היא רואה בבני אדם כבני אדם שווים, כבני אדם שווים. רק בני אדם הם שונים, וזה אנחנו מקבלים. והשונות היא דווקא באה להטיב עם האנושות ולא לפגוע באנושות. באה לגרום לנו לרצות לראות את המגוון הזה מתפקד ביחד, לפעול ביחד לטובת האנושות. יבואו ואנשים יגידו, במיוחד בתקופה האחרונה הזאת שאנחנו עדים בכל מיני תופעות בגורמים קיצוניים, שאומרים שאנחנו רוצים פעולות אקטיביות, פעולות צבאיות, חלק יגידו פעולות אלימות, כדי להגשים יעדים דתיים. אני אומר שזה ברור
אם אנחנו בוחנים את דיני המלחמה באסלאם, אנחנו רואים שהאלוקים התיר למוסלמים לנקוט בלוחמה ובפעילות אלימה כאמצעי הגנה בלבד. כאמצעי הגנה בלבד. כלומר, ואנחנו מכירים את הסיפור הזה שבזמנו של הנביא, שאנשי קורייש ניסו לתקוף ולפגוע במוסלמים וברכושם, ואז רק אחר כך ירד המסוג שאלוהים מתרד לאלה שנעשקו וגובחו וגורשו ובתם ומנחסם זה להגן על עצמם. להגן על עצמם כדי לשמור על עצמם ולא כדי לפגוע באחרים. כלומר, הכלל הבסיסי של דיני מלחמה הוא כלל הגנתי. מלחמה מוטלת אמצעי הגנה ולא אמצעי תקיפה. אנחנו גם יודעים שגם בדיני מלחמה יש כללים מאוד ברורים שבאים לכבד את הנפש האנושית שאלוהים קידש ושם אותה בראש ההיררכיה של הבריאה שלו. ולכן נאסר למשל במלחמה לפגוע באדם לא לוחם. נאסר לפגוע בכל מה שקשור בעצים, בעלי חיים, חיים נורמליים של אנשים. נאסר לפגוע בכל הזקנים והאנשים והילדים שהם לא תוקפים ולא פוגעים. ואנחנו מכירים את החדית של הנביא שבא ראה אישה שנהרגה במערכה ואז שומר מה היא עשתה, למה היא נהרגה, אסור שתיהרג כי המלחמה היא אמצעי הגנה ולא אמצעי תקיפה. ולכן העניין של גם אם אתה מסתכל על דיני מלחמה, אתה רואה שדיני מלחמה באסלאם עומדים על המשמר, על הכללים של שמירה על זכויות אדם ומעמדו כיצירה אלוקית שיש בה מעמד גבוה. עכשיו באים ובואו מנסים לטשטש את העניין של איך אנחנו מסתכלים על נשים, על הדת, האם נשים שוות לגברים, האם גברים עדיפים על נשים, העליונות של גברים על פני נשים. ופה יש לי תזה מאוד מפורטת בעניין הזה, מאוד מסודרת. והיא שדת האסלאם, כל הכללים, כל הדינים של דת האסלאם, הם דינים הבנויים על בסיס של זכות מול חובה. חובה מול זכות. כלומר, כל אדם שיש לו זכות מסוימת מול הזכות קיימת חובה. ואיפה שיש חובה מול היש, אצל היש זכות. ולכן, אם אתה לוקח, אוסף כל החובות וכל הזכויות לכל אדם, אם זה גבר או אישה, אתה מוצא שיש שוויון מוחלט בין כל אדם לאדם. בין גבר לאישה, בין ילד לבוגר. אני אביא לכם דוגמה שקצת נבין את העניין הזה. באים ואומרים שיש עליונות של הגבר, שגבר מותר לו לגרש לשתות למשל. בא לך מוסלם. ואישה אסור לה, לא יכולה אלא כוח, אלא סמכות לגרש את בעלה. כלומר, סמכות הגירושין נתונה בידי הגבר ולא בידי האישה. אז אני מסביר לכם, א' זה לא מדויק. למה לא מדויק? כי בדת האסלאם, בהלכה המוסלמית, אישה יכולה לבקש מהקאדי לגרש אותה מבעלה, גם מבעלה המוסלמית. והקאדי לא צריך את הסכמתו. כן? ויש, אני מניתי 10 עילות, שאישה יכולה לבקש להתיר את קשר הנישואים בינה לבין בעלה על ידי הקאדי השופט, גם אם הבעל איננו או לא מסכים או מתנגד פה. ועושים את זה? בוודאי. באסלאם אין עגונות. אין אישה שרוצה להתגרש, תוך 3-4 חודשים היא לא מתגרשת. אין כזה דבר. ולכן מול הזכות של הגבר לגרש את אשתו, יש אפשרות של האישה להתגרש בבעלה על ידי בית דין.
ואם היא מבקשת להתגרש, הילדים יישארו אצלה, בוודאי, זה קשור, העניין של ילדים לא קשור כלל וכלל בגירושים. ילדים תמיד זה אישו נושא בפני עצמו, שיעמוד למשפט באופן עצמאי, במנותק מהיחס, מהמערכת היחסים בין הבעל לבין האישה. באופן מוחלט. אבל זה קורה בפועל? בוודאי, בוודאי, כל יום, כל יום, כל יום זה קורה. אז מה אני אומר? אז קודם כל לא מדויק שבעל, רק בעל יכול לגרש את אשתו, אלא שלאישה גם יש את הזכות לבקש להתגרש מבעלה, ותמיד זכותה זאת עומדת בצדה. אבל אם אני מבין נכון, וזה כמו שנאמר כבר מצב בפסיקה האורתודוקסית יותר גרוע, יש עדיין לאישה זכות רק אם יש אחת מעשר העילות, ולגבר יש זכות שהיא לא מוגבלת. אז אני אגיד לך שהיום טוענים להפך, טוענים שיש אפליה נגד גברים. אני אגיד לך למה יש אפליה נגד גברים. למשל, אישה שבעלה נעדר, היא יכולה ללכת לבית הדין, לפנות לבית הדין, ולבקש מבית הדין לגרש אותה מבעלה. ובית הדין בודק באמת הגבר נעדר, ואישה הזאת לבד ובעל העניין, אז בית הדין מגרש את הממך. היה לנו תיק שהאישה נעדרה. האישה נעדרה. והבעל הגיש בקשה שבית הדין יגרש אותו ממנה. כי אם הוא היה מגרש אותה, אז הוא היה עובר על חוק העונשין הישראלי, שאוסר על בעל לגרש את אשתו ללא הסכמתה. והוא רוצה להתיר את הקשר הנישואין הזה, כי היא איננה. אז בית הדין דחה את התביעה שלו. ואמר לו כי זאת זכות שמוקנית לאישה ולא לגבר. למה? מתוך ההנחה שגבר יכול לגרש את אשתו באופן, בסמכותו לגרש את אשתו. סמכות שבפועל איננה קיימת, כי אם הוא היה עושה את זה, הוא היה עובר לחוק ישראלי, חוק העונשין הישראלי. ולכן פה הייתה אפליה לטובת נשים, שאישה כן יכולה לבקש ובעל לא יכול לבקש. אז מה שאני אומר ש... העניין, ההצגה הזאת שגבר יכול לגרש את אשתו בעוד אישה לא יכולה לגרש את בעלה, היא לא מדויקת, כי אישה יכולה להתגרש בבעלה גם ללא הסכמתו וללא אישורו ולא נוכחותו. גם אם אישה מבקשת גירושין בגין פוליגמיה? אישה יכולה, אני רוצה לחדש לך, אני רוצה לחדש לך, לחדש לך, ואני גם אומר את זה לארגוני האנשים שאני מזמין אותי לעשות אצלהם, ואני אומר להם, היכולת והסמכות להילחם בביגמיה נתונה בידי הנשים. למה? כי בסעיף 38 לחוק המשפחה השרעי, לאישה יש לבקש בחוזה הנישואין שבעלה לא יתחתן עם אישה שנייה. ואם יתחתן עם אישה שנייה, היא עוד צרתה תהיה מגורשת. לסעיף 38. אז מי יכול למנוע ביגמיה? נשים. אז אני אומר לארגוני הנשים, אתם רוצים לשפר את מעמד האישה, אני יכול לתת לכם 1001 עצות שאתן יכולות ללחם בכל התופעות שלא רצויות, כמו ביגמיה וכמו דברים. נשים מסרבות, לא יודעים משהו. כן. אפשר להגיד תודה רבה על ההרצאה מותקת. עוד לא גמר. עניין של אחוז, אפשר לדבר, יש 10% של היום, כי כמובן שרק אצלנו, רק שומעים על הכותרות. האם יש איזה תצוגת האוכלוסיית הנשים באסלאם, אפשר לדבר על אחוז, 10%, 20%, אחוז אחד, שנשים שיוזמות... 80% מהתיקים בבתי הדין השרעי נפתחים בידי נשים. 80% מהתיקים בבתי הדין השרעי נפתחים בידי נשים. ואת ההחלטות... איפה יש נתונים על זה? מה? איפה יש נתונים על זה? קודם כל, אני כתבתי ספר שנקרא בתי הדין השרעי בין השיפוט לזהות. הספר הזה זמין, אתם יכולים לקרוא אותו.
חוץ מזה, יש הרבה מאמרים שנכתבים בתחום הזה, ויש הרבה נתונים שמפורסמים בתחום הזה. זה לא, אני מקווה שאני לא מחדש לכם, כי זה נושא דיסציפלינה מחקרית שהיו בה הרבה, נדונה רבות במחקר. אני רוצה רק להבין, בטוחה שהבנתי אותך נכון, בית הדין... הבנתי אותי נכון. שיכול, תראה גם נגיד, הוא יכול לגרש את הגבר גם ללא הסכמתו, זאת אומרת, התירוץ של האישה, אצלנו גם יש תירוצים לאישה, אבל עד שהוא לא יסכים... יש אצלנו מה שנקרא למשל הליך של בוררות בין בני זוג. זה סעיף 130 לחוק המשפחה. והסעיף הזה אומר שאם מתגלה הסכסוך בין בעל לבין אישה, ואם מי מהם, היא או הוא, עולה לבית הדין ומבקש מבית הדין לתוך בהליך בוררות, אז אם בית הדין משתכנע שיש סכסוך בין שני בני הזוג, הוא ממנה שני בוררים, אחד מטעמו של הגבר, אחד מטעמו של האישה. שנייה, תפקידם של הבוררים או להשלים לעשות שלום בית, או לפסוק גירושין בין הבעל ואישה, וגם לפסוק בעניין המוהר. האם אם האישה היא האשמה בגירושין, אז הם מונעים ממנה את המוהר שלה, ואם הבעל אשם בגירושין, אז הבעל יישא בכל המוהר שלה. והראיה על הבעל נוכיח שהאשמה היא על האישה ולא עליו. כלומר, עוד יותר, כי הזכות הראשונית היא של אישה לקבל את המוהר שלה. זו זכות ראשונית מעצם חוזה הנישואין. ולכן, ברגע שהבוררים לא מצליחים לעשות שלום בית, הם פוסקים גירושין. והם פוסקים קיום במוהר לפי החלק של התכלית של כל אחד מהם בפירוד, בגירושין. ואם הקאדי רואה שפסק הבוררות הוא נכון, נותאם את הדינים השרעיים, הוא מאשר אותו והם פוסק גירושין במשנה הזוג והם מוציאים תורות גירושין. אז תמיד אחרי בוררות חייב להיות ההליך. אבל יש גם הליך של למשל גירושין של אישה שבעלה נעדר. יש גירושין של אישה שיש לה נזק עם בעלה שהתחתנה איתו, למשל אוכלי במחלה מדבקת או אלים או כך וכך. אז יש, אמרתי, 10 עילות, אני לא יכול לספר את 10 עילות עכשיו, לא נדון בין זה, לא הנושא, אנחנו מדברים על זכויות אדם. רוצים לשאול אם יהודים יכולים להגיע לבית הדין עד ידי שם. בואו נעשה את זה מהפכה, עכשיו. אם זה כל בני אדם שווים. אז מה, אבל לא לזה רציתי להגיד, אני קודם רציתי להסביר, רק שנייה רציתי להגיד שלא מדויק להגיד שרק בעל יכול לגרש, אלא להגיד לו שגם אישה יכולה לבקש לגרש. אבל לא רק זה, אלא בצד הזכות של הגבר לגרש את אשתו, יש חובה של הגבר לשלם מזונות לאשתו כל עוד זוג נשוי. כלומר, החובה הזאת היא חובה מוחלטת אם האישה איננה מורדת. ומי היא האישה המורדת? היוצאת מבית בעלה נוטשת אותו. אז לכן, אז אדם כזה שיש לו אישה, והאישה הזאת לא זכאית למזונות. סליחה, זכאית למזונות. איך הוא יכול לפתור את עצמו מהחיוב במזונות? רק בגירושין. כלומר, רק גירושין מפסיק את החיוב, את החובה שלו לשלם מזונות לאישה. ולכן, בצד הזכות לגרש, יש חובה לשלם מזונות. כלומר, כן, רק שנייה, אני מסביר. אז הנה, בצד חובה יש זכות ובצד זכות יש חובה. בצד הזכות של אישה לקבל מזונות מבעלה, גם אם היא עשירה מאוד, והוא עני מאוד, אין חובה. יש את הזכות לבעל לגרש את אשתו. כלומר, בצד הזכות שלה, שהיא מקבלת מזונות גם אם היא עשירה והוא עני, יש חובה עליה לקבל את הגירושין אם הוא מגרש אותה. ובצד הזכות שלו לגרש, יש חובה עליו לשלם מזונות. אז כל חובה בצדה, זכות וכל זכות בצד החובה, ולכן, אם אנחנו מדברים על זכויות אדם, זה המנגנון שההלכה המוסלמית מאמצת כדי להנהיג שוויון בין בני אדם. עכשיו, אני יכול להגיד לכם שגם בהתייחסות האבסולוטית המוחלטת של ההלכה, היא מתייחסת לגבר בדיוק בשווה כמו לאישה. למה? כי למשל אני אגיד לכם דוגמה פשוטה מאוד, חוזה נישואין. חוזה נישואין בין בעל לבין אישה באסלאם, הוא הסכם בין שני צדדים שווים המבוסס על הצעה וקיבול. כלומר, בא צד אחד ומציע נישואים, והצד השני מקבל. כמו שאתה הולך לקנות מכונית מהחבר שלך. אתה מציע לו לקנות את האוטו, והוא מסכים למכור את האוטו. אתם שני צדדים שווים לחוזה, נכון? בדיוק כך באסלאם העניין של נישואים. שני צדדים
שבאים לקרות חוזה ביניהם המבוסס על הצעה וקיבול. ושני הצדדים במעמד הזה שווים. ושני הצדדים, כל אחד מהם יכול להתנות בחוזה הזה את התנאים שלו. למשל, אישה שאנחנו מדברים על נשים, הזכות נשים לעבוד, נכון? אז אישה שרוצה לעבוד או רוצה ללמוד, היא יכולה להתנות בחוזה הנישואים שאני מבקשת לעבוד גם במהלך הנישואים. ואם היא כותבת את התנאי הזה בחוזה הנישואים, זה תנאי מחייב את הבעל. והוא לא יכול להגיד אחר כך היא יוצאת מבית הזוגיות ללא הסכמתי. הנה הסכמת. הסכמת בחוזה הנישואים. כלומר, אישה יכולה לעגן, לשמור על כל זכויותיה כאישה בחוזה הנישואים, שזה בטוח לדרישות ולמשא ומתן. ולכן, אם אנחנו רק מסתכלים על האקט הזה שנקרא נישואין, אתם רואים שזה לא הקדשה, לא מעבירים אחד אל השני, ולא מחייבים את אחד בשני, ולא מטילים הילה אחד על השני, לא. זה הסכם בין שני צדדים שווים. זה ממש מציג את השוויון שהאסלאם נוהג בנשים וגברים. ומפה אתה גוזר את כל היתר ההתייחסויות. אריה, כאלה יעקב. אוקיי, אבי. סוציולוגית, מה רמת המודעות של נשים על זכויותיהם להכניס סעיפים כאלו וכאלו לחוזי נישואים, ולאיזה תדירות זה קורה שמכניסים סעיף על עבודה או על למנוע פוליגמיה? בערך איזה אחוז מהיוזמות לבוררות ועוד מגברים ואיזה מנשים, ואם יש לך איזה מושג בין אלה שמקרים שמגיעים לבוררות, בערך איזה אחוז מסתיים בגירושים ואיזה מוצאים איזה פתרון. טוב, אז אני יכול להגיד לך שיש מודעות של נשים לזכויות שלהן, זכויות הדתיות שלהן, ואני חושב שהמודעות הולכת וגוברת. אני אגיד לך משהו. הייתי מנהל בתי הדין השרעיים בשנת 2003, 4, 5, 6, אז ב-2001 היה חוק של מתן סמכות מקבילה לבתי המשפט לענייני משפחה לגבי מוסלמים גם. לענייני מעמד אישי למעט ענייני נישואים וגירושים. וב-2003 ראיתי ירידה חדה במספר התיקים, אפילו כמעט שליש מהתיקים עברו מבתי הדין השרעיים אל בתי המשפט לענייני משפחה. אנשים חשבו שהם יצאו מן החושך אל האור. מן החושך של בתי הדין השרעיים, אלא אור של בתי המשפט למשפחה. ב-2004 ראיתי חזרה. ב-2005 חזרה עוד יותר גדולה. ב-2006 ראיתי שכבר כמות התיקים שהייתה ב-2006 עלתה על זאת שהייתה ב-2002, לפני החוק, לפני שהחוק נכנס לתוקף. ב-2007 אני רואה עוד עלייה, אז אמרתי רגע, אלה שהלכו חזרו. אבל למה עכשיו יש יותר עלייה? למה זה עולה ועולה ועולה מספר התיקים? אז הלכתי ובדקתי, ראיתי שהיציאה אל בתי הדין, אל בתי המשפט האזרחיים, הראתה לאנשים כמה אנחנו יעילים, כמה אנחנו מוגנים, וכמה אנחנו מבינים את המנטליות והנוהג החברתי והדתי והאישי של האנשים, ואנשים התחילו להעריך. הלכו לשם, ראו כמה הם צריכים להמתין זמן עד שקוראים להם דיון בעד זה, ואולי מבינים אותם ואולי לא מבינים אותם, ואולי מבינים את המנטליות ואולי מבינים את הנוהג ואולי מבינים. לא רק זה, נשים התחילו להיות מודעות בסיבוב הזה שהם עשו, מודעות לזכויות שבית הדין אשר נותן לאישה שדיברתי עליהן עכשיו. ולכן אנחנו רואים שיש חזרה גדולה אל בתי הדין וקבלה של בית הדין כסמכות פוסקת ושופטת בין המוסלמים. אני אגיד לך עוד משהו, היה מחקר של גברת שנקראת לילה עבד רבו. היא אישה ירושלמית מפה. הייתה אצלנו בקורס אזרחיות לשוויון. יפה. אז היא עשתה עבודת דוקטורט באוניברסיטה העברית, והעבודת דוקטורט שלה הייתה מעמד האישה המוסלמית בבית הדין השרעי. והיא אומרת, אני שמעתי את זה ממנה באיזה
דיון שהיה באוניברסיטה העברית, היא אומרת שהאישה המוסלמית מוצאת מקלט מבעלה וממשפחתה אצל הקאדי השרעי. למה? כי המשפחה שלה מוכנה להתפשר על זכויות שלה אל מול המשפחה של הבעל כדי לעשות סולחה ולעשות עניינים ככה באיזה עסקה, ואילו הקאדי השרעי לא מוכן להיות שותף לעסקאות כאלה. הוא תמיד עומד על זכותת של אישה לקבל את כל הזכויות המגיעות לה על פי דין. ולכן היא בורחת מבית הדין, מסליחה מהמשפחה שלה, אל הקאדי, אל בית הדין שישמור על הזכויות שלה. ולכן העניין הזה של המודעות הולך וגובר בקרב נשים. יש אפשרות לעבור בין רשויות, כי בכלל יהודי אי אפשר. ברגע שאתה מתחיל ברשות אחת, אתה כולל כל הרעיון. כן, יש מה שנקרא כלל כיבודי סמכויות, אבל תמיד אנשים יודעים לאן הם הולכים, ולכן זה לא כל כך... אבל היא גם טוענת שריעה, היא לא סתם עשתה דוקטורט, היא טוענת שריעה. אז מה אני אומר? אז אני אומר שהמודעות הזאת קיימת. עכשיו, כמה תיקים מסתיימים בתיקי בוררות היום? אני רוצה להגיד לך, מרבית התיקים של גירושים בקרב המוסלמים בישראל, הם גירושים שנעשו דרך העניין של בוררות. ולא שבעל מגרש את אשתו, כי כמו שאמרתי קודם, בעל שמגרש את אשתו, הוא צפוי לעונש שקבוע בחוף, כעונשין, על גירוש אישה ללא הסכמה, ואף אחד לא מוכן להיכנס לסיבוך הזה, ולכן כמעט ואין אנשים שמגרשים את הרשות, את הנשים שלהם. כי הם הולכים לעוד אישה, זה יותר קר. לא, לא, בכלל לא. מה לא? אז אני מסביר. כי בעל שמגרש את אשתו, בעל שמגרש את אשתו, הוא צפוי לעונש שקבוע בחוק, בחוק העונשין. ולכן הוא לא... אז אני אומר, הוא לכן לא מגרש. מה הוא עושה? הוא הולך ותובע בוררות בבית הדין השרעי, כי בתיק בוררות גם יש לו סיכוי טוב יותר א', להתגרש, וב', להוריד מעצמו חלק מן האחריות והנטל לתשלום המוהר. ולכן רוב התיקים בארץ של גירושין נעשים דרך בוררות בין בני הזוג ולא דרך גירושין. רק שנייה, מרבית, לצערי הרב, לצערי אני אומר את זה, מרבית תיקי הבוררות נגמרים בגירושין, מעט מאוד תיקים נגמרים בשלום בית. אני הייתי חושב שפה צריך להכניס יותר מנגנונים חברתיים שיהוו גורמי פישור, תיווך, גישור בין הבעלים כדי לנסות לצמצם את תופעת הגירושין, כי תופעת הגירושין בחברה המוסלמית היא הולכת וגוברת, ממש גוברת, ואני חושב שהגיעה לרמות גבוהות מאוד. הרב אבי, אחר כך. את השאלה האינפורמטיבית, אתה מדבר כל הזמן על סעיפים לחוק השריעה. זה חוק ישראל, חוק שריעה ישראלי, זה... כן, זה חוק, הרי אתם יודעים שזה חוק קודם כל עות'מאני, חוק המשפחה, חוק עות'מאני, אבל חוק עות'מאני שמבוסס על השריעה המוסלמית, על ההלכה המוסלמית, וחוק שחוקק חוקקה ועדה חוקתית דתית שמינה הסולטן העות'מאני ונתן לה תוקף של חוק. ואתם יודעים שארץ לפני השלטון המנדטורי הייתה תחת השלטון העות'מאני והייתה חלק מן האימפריה העות'מאנית, והחוק העות'מאני הוא תקף בארץ, ובאו שלטונות המנדט ואימצו את המשפט העות'מאני, והמשיך המשפט העות'מאני להתקיים גם בתקופה המנדטורית, ובאה מדינת ישראל ואימצה את המשפט המנדטורי המבוסס על המשפט העות'מאני. ולכן המשפט העות'מאני המשיך להיות בתוך גם ביומים אלו שהוא משפט שרעי עבור המוסלמים, דרך האימוץ של המנדטורי ודרך האימוץ של ישראל למשפט המנדטורי. ויש תיקוני חקיקה? לא, לא. לא, זה משפט דתי שלא מתקנים אותו. זה רק בגלל נישואים. רק אנחנו, אז זו סמכות אינהרנטית שלנו. כשופטים, כקאדי, לפרשן את החוק ולנסות להגמיש או לשנות קצת בהבנת הסעיפים כדי להתאים את החוק לרוח הזמן והמקום, אבל חקיקה, דרך הכנסת, כי זה עניין דתי שרק סמכות דתית יכולה... איזה עוד הפרשנית? לא הבנתי. האסכולה הפרשנית ש... האסכולה המחייבת היא האסכולה הנפלאה. Since somebody asked to speak, yeah. I suggest that everyone ask their questions and okay. then he answers it. Okay. I agree. Otherwise, we can't. Okay. Ask me all the questions. Ed, Edith, Ayud, can you speak?
ואימי. אני רוצה רק להסב את תשומת לבכם לזה שכולם מתעסקים בדיני אישות ועוזבים לך נושא האלימות ובכלל. אבל אתם בורחים אותי, אתם מתחילים לדבר על כבוד האדם, על זכות האדם, על זכות האדם לחיות, על אסור לפגוע בנפש של אדם, על זכות בביתן זה שלו, על זכות... עכשיו יובל, מה לעשות? השוויון בין נשים הוא זה שכנראה... בשמחה. אוקיי, ארבע שאלות או הערות, אתה יודע מה זה שאלה יהודית, כן? זה הערה עם שאלה בסוף. אני קצת אולי אגשר בין מה שהאלה העירה. בעוונותיי למדתי משפטים לפני הרבה שנים, ואחד הדברים הדי מדהימים היה קורס שנקרא ניתוח כלכלי של המשפט, זאת אומרת, מה התוצאות בשטח? מול מה התיאוריה שוחחתי פעם עם אישה שבינתיים הייתה חברת כנסת, היא ערבייה נוצריה והיא עובדת בתחום של נשים, של הגנה זכרונה לברכה, נדיה נדיה לא, לא נדיה חינוך עוד ערבייה שהייתה חברת כנסת? מי? השם שלו הפורח לי. אין, לא הייתה חברת הכנסת ערבייה נוצריה. ערבייה נוצריה, נדיה הייתה היחידה. הייתה היחידה, אז אני טועה. אז היא הייתה ברשימה לכנסת. אוקיי. היא גרה בצפון, חבר חדש. עיידה, עיידה סלימן. כן. תהיה חברת כנסת. זהו, אז ישבתי אצלה במשרד, והיא הסבירה לי מצב שהוא יותר קשור ביחסי כוחות, במשפחה, היא עברה הרבה פעמים, הרי האישה הולכת לבית של הגבר, ולא ההפך. ואז נוצר מצב שנניח ההורים גרים בקומה מתחת, היא גרה בקומה האמצעית עם בעלה, איתו היא מסוכסכת, והאח שלו גר מעל, והאחות שלו, והאח שלו גר מעל. עם כל ההשלכות נקרא להם פוליטיות שיש בדבר הזה, וכל הפתיח לאביוס, כן, להתעלות. עכשיו, השאלה שאני שואל, שאני מחבר את הדברים, אישה כשהיא באה לעשות את החוזה, יש הליך או יש דרך להבטיח שהיא יכולה לפעול מרצונה החופשי, או שיש עליה לחץ נגיד במשפחה מרשמנית, את... תשובה קצרה, יש בחוזה הנישואים רובריקה שנקראת מקום המגורים אחרי הנישואים, ושאם היא לא טוב לה אצל משפחתו, אז היא יכולה להתנות מקום אחר, והוא יכול להסכים, והוא יכול להסכים, ולא התחתנו אם לא מסכימים. לא, התכוונתי למשהו אחר, אבל יש הליך שאומר ש... אדוני, הסעיפים האלה הם וולונטריים? אדוני, זה סעיפים, זה חוזה בהסכמה. אף אחד לא יכול להכריח את השני, לא אישה את הבעל, לא בעל את האישה. ועם הסכמה תמיד היא מחייבת. אוקיי, מי עוד? עידית. אני רוצה... אין לי... זה לא נגמר בשנה שלה. רבנים למען זכויות אדם מפעילים מרכז זכויות בחדרה, הרבה מאוד נשים מגיעות מוואדי ערה. המון מקרים של נשים שעברו על גירושים שבסופו נותרו בלי הילדים שלהם. הילדים לאחר הפסיקה אצל הבעל, וזה לא מרצונן. ובקיץ האחרון, מי ש... לא יודע, אחת מהאנשים בקבוצת הפעולה שלנו, קולטום אגבריה, נרצחה על רקע מה שנקרא כבוד המשפחה, מיערה. ואני חייבת להגיד שאתה דיברת ודיברת כל כך יפה, ואני כל הזמן בראש היה לי את הרוצחים של קולטום. וזה גם זרק אותי למחשבות על פלסטינים בשטחים שאני יכולה לבוא ולדבר נורא יפה על יהדות, אבל יהיה להם בראש מתנחלים שמפקיעים כבר עם אלימות. זאת אומרת, הסיפור הזה של דת שאנחנו יכולים לדבר על דת כל כך יפה, וזה לא אמירה אליך, זה אמירה לכולנו, אנחנו יכולים לדבר על דת כל כך יפה, וזה נורא חשוב שנדבר על דת יפה. אבל בחוץ יש כוחות שלוקחים והופכים את זה, ואולי משתמשים בזה, אני לא יודעת. באמת הסיפור של קולטום יושב על כל הנשים שעובדות במרכז מאוד קשה,
ואנחנו ממשיכים ללוות את הבנות שלה. אנחנו שתי בנות נשואות, שגם שם יש אלימות במשפחה, שגם שם עוד ילדות, עוד ילדות, עוד נשים צעירות שאנחנו חוששות לחיים. מה שחשוב לי להגיד זה שאנחנו יכולים לקחת את הדת, אני חושבת שזה עוד יותר מבהיר למה אנחנו חשוב שנהיה קיימים. ולמה חשוב שיש קולות כאלה כדי שנזכור שהמקור לא בא מאותם מקומות. ואולי אחד הדברים שאנחנו צריכים לנסות להבין זה איך תרבות יכולה ויכלה ועשתה את זה ולקחה את הדבר הכל כך יפה את זה והפכה אותו למשהו אחר לגמרי. אז בוא אני אגיד לך קודם כל. העניין של רצח נשים זה נגד הדת. זה פגיעה, שנייה, זה פגיעה בדת. דת אוסרת, אם אנחנו ניקח שיעור בדיני עונשין בדת האסלאם, על פי הכלל המוסלמי, רק הריבון יכול להעניש בעונשין על עבירות דתיות. רק הריבון המוסלמי. שזה החליפה, שזה הסולטן, רק הוא. ובהיעדר חליפה וסולטן, אין אדם שיכול לקחת את הכוח לעצמו, את הרשות לעצמו, את הסמכות לעצמו להעניש. לכן אדם שחושד במישהי שהיא בת נאפה, והוא הולך דרג אותה, אז זה רצח, כמו כל רצח, והוא מגונה, כמו כל רצח מגונה. זה לא כבוד המשפחה, וזה לא קשור לכבוד המשפחה, ולא לכבוד הדת, ולא קשור לכבוד הדת. זה פגיעה, זה רצח כמו כל רצח. רק המניע פה הוא מניע מה שעולה. זה דבר שני. דבר שני, אני אומר לך בצורה ברורה, שאלימות נגד נשים היא דבר פסול, דתית, ואנחנו אני כקאדי, אנחנו כאנשי דת, אנחנו עומדים בפרץ מול התופעה הגרועה, התופעה הבזויה הזאת, ואני חושב שמי שאלים נגד אישה הוא גם אלים נגד גבר, וגם אלים נגד ילד, וגם אלים נגד השכן, וגם זה, אלימות זה אי אפשר לתחום אותה באישה ובאדם ובגבר. זה אלימות, וכל אלימות, כל אלימות היא מגונה. דבר שלישי, אני יש לי את הפרורקטיבה שאני גם שופט ואני פוסק בעניינים שלו והם לפניי ולכן הפסיקה שלנו, של השופטים, של הקאדים, בתי הדין השרעיים היא פסיקה שמבוססת על פי הדת, על פי דיני הדת שאני הסברתי אותם, היא פסיקה שבאה להיטיב עם האנשים, כל האנשים, גברים ונשים, ילדים. דבר אחר שרציתי להגיד לך שהעניין שאת אמרת עליו, שכל הגרושות מאבדות בסוף את הילדים, זה במבחן המציאות לא נכון כלל וכלל. כי אנחנו, כמערכת שיפוט, אנחנו מחויבים לפסוק לפי טובת הקטין, ואנחנו כל הזמן נעזרים בשירותי הרווחה, ופקידי סעד לסדרי דין, והפסיקה שלנו מבוקרת. הפסיקה שלנו מבוקרת על ידי בית הדין השרעי לערעורים, הפסיקה שלנו מבוקרת על ידי בג"ץ, ויש הרבה אנשים יש להם את הזכות לערער ולעתור לבג"ץ, ואנשים נלחמים על הילדים שלהם, וכל אחד בסופו של דבר נפסק עניינו לפי טובת הקטין בלבד. לא האישה, לא הבעל. האם כלל החברה המוסלמית בארץ מקבלת את סמכות ומרות של בתי הדין השרעיים, רגע, האם אין תפיסה לפעמים שאתם בתי דין מטעם, והאם אין בתי דין פרטיים בגורמים יותר של התנועה האסלאמית? אין שום גורם פרטי שפוסק בפועל בין מוסלמים בארץ לבד בבתי הדין השרעיים. ואנחנו בתי הדין השרעיים מקובלים על כל הרבדים בחברה המוסלמית בישראל. אני פרסמתי מאמר... אני פרסמתי מאמר שמעמד בתי הדין השרעיים בקרב הציבור הערבי בישראל. ובמאמר הזה נדנתי במעמד כמה ציבור מקבל. התנועות האסלאמיות, הגופים הלאומיים, המפלגות, ארגוני הנשים. ואני הראיתי במאמר שבמסקנה הסופית, שבתי הדין השרעיים מקבלים, מקובלים בקרב החברה על כל הרבדים שלה, ומקבלים הכרה כגוף פוסק, שופט, על פי דיני הדת,
ואנשים מקבלים את הפסיקה שלו באופן מלא ומוחלט ומכבדים אותה. והראיה לכך היא מספר התיקים שהולך בגדר בבית הדין השרעי. למה? כי אנשים מאמינים שבית הדין השרעי אני משיג את מה שמגיע על פי הדין ועל פי הדת, ובבתי הדין השרעי מקיימים דיני הדת באופן מלא ונותנים לכל צד את הזכות שמגיעה לו על פי הדין. ולכן, ובאופן יעיל, ובאופן אנושי, ובאופן אנושי. לא, אני אגב, שאלת המשך קצרה. מהרושם שלי, אני שומע אותך כבר כמה פעמים, ומאוד מתרשם ממך, והכרתי גם קהלים אחרים, יש לי רושם שבניגוד לבתי הדין הרבניים, בבתי הדין הרבניים, דווקא המגמות הקיצוניות יותר והשמרניות יותר בחברה היהודית הם השליטים, ואילו בבתי הדין השרעיים, דווקא העמדות המתקדמות, הנאורות, הליברליות יותר, הם אלה ששליטים, ואני לא יודע עד כמה זה משקף את החברה המוסלמית, בעיקר את הגורמים היותר שמרניים בתוכה. אנחנו מנסים לשקף את כל הציבור שלנו, אנחנו מחוברים לכל קצוות הציבור שלנו, אנחנו רוצים להגשים את טובת הציבור שלנו, ולכן הציבור רואה בנו כתובת אמיתית, אמינה וישרה. הלוואי עלינו. אתה דיברת על שוויון מגדרי בתוך האסלאם, אני רוצה לשאול אותך כמה נשים קדיות ואימאמיות יש לנו באסלאם. אז אני אשיב לך בתשובה קצרה, שברשות הפלסטינית שהיא כמה מטרים לפה, יש שתי קדיות. בסדר? בסדר, אז יש. אז שאלת אותי אם יש. כן. אז יש. שתיים. שתיים. איפה הם בחיים? אחד ברמת אחת בביזת. בבית הדין השרעי בביזת ובית הדין השרעי ברמת. הן לא טוענות, הן קדיות. שופטות, שופטות, קדיות, קדיות. שתיים. ויש מסלול להגיע לזה? בוודאי, להיות קדי זה תהליך ארוך. זה מתחיל במילוי תעסף של השכלה, של ניסיון. ואחר כך בחינה בכתב בדינים השרעי, שזו בחינה קשה מאוד, אחר כך ראיון של ועדת משנה, של הוועדת המדיקנים, ואחר כך יש נותנים לציבור להביע עמדה, אם מישהו רוצה להביע עמדה לגבי מעומד להיות קאדי, ואחר כך יש ועדה שמורכבת נציגים של הממשלה, של הכנסת ושל הציבור המוסלמי, והקאדים, שגם היא בוחרת בסופו של דבר. ואחר כך את הבחיר המעלים לנשיא המדינה להימנות. יש מצב, אם אפשר לדעת, אני אוסיף לשאלה שונה, אבל באתי, יכול להיות מצב, אישה קאדית? אני אומר, תקחו את הדוגמה של מה שיש ברשות הפלסטינית, הרי אנחנו בתי דין שרעיים והם בתי דין שרעיים, וזהו, נדבר בעד עצמו. תודה רבה לך, נשמע.